כתוב כשיעקב אבינו בירך את מנשה ואת אפרים, אז הוא שם את הידיים שלו על ראש מנשה ואפרים. אבל מי היה הבכור? מנשה, ואפרים הוא הצעיר. ומה עשה יעקב? סיכל את ידיו, יד ימין שם על ראש אפרים, יד שמאל, ויד ימין שם על ראש מנשה. יד ראש אפרים, בראש השמאל שם על ראש מנשה. מוזר מאוד. מה אתה שם את היד ימין שלך על, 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 הצע, על הצע, הצעיר, ותבינו על הבכור, אתה שם יד שמאל, סיכל את ידיו, יעקב אבינו עושה ככה. מי יברך ככה? מה זה? מה זה, ראיתם פעם בן אדם מברך ככה? לא יודע, מברך ככה, יוסף בכוונה העמיד אותם בצדר הנכון, אבא שלא עושה. פלא פלאות. יעקב אבינו מברך אותם. ויוסף מנסה לקחת את הידיים של אבא שלו, אני אקרא לכם את הלשון שלה, של הפסוק. נקרא לכם את לשון הפסוק ככה. ויקח יוסף את שניהם, וירא יוסף כי ישית אביו יד ימינו על ראש אפרים, וירא בעיניו, ויתמוך יד אביו להסיר אותם מעל ראש אפרים על ראש מנשה. הוא מנסה להזיז את הידיים של יעקב. אומר יוסף אל אביו, לא כן נביא, כי זה הבכור, שים ימינך על ראשו. וימאן אביו ויאמר, ידעתי בני ידעתי, גם הוא יהיה עם וגם הוא יגדל, ואולם אחיו הקטון יגדל ממנו, וזרעו יהיה מלוא הגויים. וברכם ביום ההוא לאמור, יברך יברך ישראל לאמור, שמחה אלוהים כאפרים וכמנשה, ואשם את אפרים לפני מנשה. שימו לב מה זה יעקב אבינו. הוא שם את הידיים ככה, יוסף מנסה להזיז. מה אומר המדרש? אומר לו יעקב ליוסף, תגיד לי, עכשיו יוסף, יעקב נמצא פה לפני מיטה, זה לפני מותו, הוא חלש. בן אדם זקן, בגיל 147 שנה, ולפני המוות שלו, כבר חולה. איזה כוח יש לו? אתה עושה ככה, אתה מזיז את היד. אומר המדרש, יוסף מנסה, כוח של יוסף, לא מצליח להזיז. אומר לו יעקב ליוסף, תגיד לי, הידיים האלה שהחזיקו את השערים של העיר, וכל הגיבורים ניסו להזיז את השערים, לא הצליחו, אתה מנסה להזיז אותם? מאיפה באת? מה יוסף? מה יעקב בא להגיד לי יוסף? שמע, אבא שלך הוא בריון. אתה יכול להזיז את הידיים של אבא שלך? זה הכוונה? עדיין שלא. יעקב אבינו רוצה לגלות לי יוסף סוד. תראה, אני יעקב. לי קוראים יעקב. והשם שלי יעקב, המבט שלי תמיד הוא אל העקב, אל הסוף. אני מסתכל תמיד סוף מעשה, מחשבה תחילה, אני רואה כבר את הסוף. ואם אני החלטתי החלטה, תדע לך שזה עבר את כל הביקורות בתוך המוח שלי, וההחלטה היא ברורה, ואף דבר בעולם לא יזיז אותי מאותה החלטה. למה? כי יש לי סייעתא דשמיא. האלוהים הרואה אותי מעודי ועד הנה. יעקב אבינו כל הזמן חי ישראל ישר אלו, כל הזמן מחובר לבורא. אין פעולה בחיים שלו שהוא עושה, שזה בלי תפילה. שזה בלי חיבור לקדוש ברוך הוא. כל הזמן.